רוכב אופניים מקצועי שקבוצה איטלקית רכשה אותו. עכשיו הוא מדווש בלטרון, המאמן מחלק לו הוראות מבריטניה. הנה הכתבה של רחלי מזרחי. מזג האוויר הגשום לא משפיע על ניב ליבנר, אלוף ישראל ברכיבה על אופני כביש. יום יום הוא מתאמן לקראת הצטרפותו ביום ראשון לקבוצה האיטלקית אמורה ויטה, שהייתה אלופת העולם 12 פעמים. היום ליווינו אותו כבר במדעי הקבוצה, לאימון אחרון. להיות רוכב אופניים זה בעצם מעבר לשבועות של האימונים, שבשבוע האימונים אני עושה בין 20-30 שעות, שזה מגיע לעד 1,000 קילומטר בעצם בשבוע. ליבנר, בן 23, מתאמן על רכיבה מקצועית באופני כביש מגיל 11. בשנתיים הוא מנסה להתקבל לקבוצה האירופית המקצוענית הוותיקה בעולם, אמורה ויטה, אהבה וחיים. לפני כחודשיים קיבל תשובה חיובית. הרגע שבו קיבלתי את ההודעה היה אחד הרגעים המאושרים בעצם בחיים שלי, כי זה פתח לי את הדלת להגיע לבמה המרכזית של עולם האופניים. מאמנו של ניב, ריצ'רד סטרן, נמצא בבריטניה. הוא מאמן את ניב בעזרת טכנולוגיה מד אספק, המודדת את הכוח שמשקיעים ברגליים בזמן אימון. When they're riding their bikes, it collects the data such as their speed, their heart rate, how much power they're producing. They then download the data to their computer and then email me the files. I can then analyze those files and see exactly what they've been doing. לא פשוט להיות רוכב אופני כביש מקצועי בישראל. אם אין לך מימון, הסיכויים להצליח קלושים. ענף האופניים בישראל הוא ענף שזוכה לחשיפה מאוד קטנה, מה שבעצם מקשה מאוד על גיוס הספונסרים והתומכים בענף. יש לנו עמרי כספי בכדורסל, בן איום בכדורגל, ואולי עוד מעט נשמע על ניב ליבנר, רוכב אופני כביש. ניב, מה החלום אז? שניפגש בטור דה פרנס. הבנו. אחרי ההיסטריה שאחזה ב...